הפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו. תראו מי התקבצו באו, במיוחד בשבילכם, דרור קפח, המחנך הדגול מחדרה. מה קורה? מצוין, התחסנתי עם חיסון שני. באמת, אני ראשון, אני ראשון. אתה רואה מברוק, אתה צעיר, פעור. עשיתי שני, שבוע הבא בעזרת השם דרכון ירוק. וואלה, לי כבר יש דרכון, כי אני אחלה מהמחלימים, אתה מבין? ולמרות זה אתה מקבל גם חיסון. עכשיו הודיעו היום, אתמול היום, שמתחילים לחסן. הלכתי, קיבלו אותי מאוד יפה, אני חייב להגיד לך, ספות, קורסאות, קפה, כל הדברים האלה. מאוד התרשמתי בכללית בגני התערוכה. יישר כוח גדול למנכ"ל הכללית. אין על ברל כצנלסון. ולברל כצנלסון, ולתנועת העבודה לדורותיה, ולמשה רבנו, ולמלך שלנו ביבי נתניהו. מירב אלחדד. מה קורה? מצוין, אני אחרי החיסונים. כן. ולא כל כך רוצה לחזור, יש איזה משהו שלא כל כך רוצה לחזור כרגע. לאן את לא רוצה לחזור? לעבודה, לחיים שהיו לנו, רוצים כאילו עוד קצת זמן. מה את עובדת? אני מלמדת מחול. וואלה. כן. רקדנית כאילו. כן, גם. איזה יופי, מה כאילו, זה העיסוק שלך בחיים? רוב חיי כן, כשילדתי זה היה... אז מה כל הקטע של הפוליטיקה וכל ה... זה תחביב? אני מחלת נפש. זה מה שמשפחה אומרת. הבנתי, המחול זה הרציני, את אומרת. הבנתי, אוקיי, בסדר, טוב, תודה שבאת. תודה רבה. תהני. יקי אדם, כרבותיי. מה העניינים, מה קורה? מה קורה? אני מצטרף אליה, אם כבר ממשיכים, אז יאללה, כבר בוא נקבע עכשיו בחירות חמישיות, אף אחד לא מצליח להשיג את ה-61, זה די הכיוון, זה די הכיוון. כן, אבל תשמע, יש בזה משהו, אחרי תקופה כל כך ארוכה, שמה שעברנו עם הזומים, ותשמע, שכחנו איך לעשות עיתונות אמיתית, ללכת לשטח, ללכת לכנסים, להביא סיפורים. בדיוק. היום אנחנו תקועים בבית, איך נחזור למה שהיה קודם? קשה, קשה. אין דברים כאלה. לא קל, אני סומך עליך, אבל. באיזה גיל יצאת לפנסיה, אינו? אני כבר 10 שנים בפנסיה. כן, כרגע עם הנכדים בזה. ובפינת השמאל אני עמוקה ועמוקה, קבלו את בילי אשכנזי! מה קורה, אשכנזי? 100%. טוב? כל בסדר, מצוין. מה חדש בשמאל שם, כל ה... תראה, אני מבין שב-12 מרץ לא עוברת את אחוז החסימה. אני מבין שיש פאניקה במעוזי השמאל כרגע. רעיתים זזים. נראה מה קורה. אני... האימור שלי זה שדווקא גנץ לא יעבור, אבל בסדר, בוא נמתין, בוא נחכה. מה, לא יודע מה, שמישהו שם לא יעבור, זה מסדר לנו את העסק. בעזרת השם. לא בטוח שזה בסדר לכם, בעזרת השם, אבל בסדר. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. אנחנו בעד הבית ספר של הקיץ, אוקיי? בטיולי, שיקחו אפילו חודש שלם, מי שירצה יעבוד, ומי שלא, לא ירצה לעבוד, כפי שהיה בשנים קודמות. Yeah. הנה הפתרון. המורים שחוקים, התלמידים שחוקים, כולם עייפים. מה שצריך זה פשוט עכשיו לטפל בנפש של התלמידים, בצד הרגשי, בצד הנפשי, זה מה שצריך לעשות. טוב, טוב, בסדר, אוקיי. תלמידים בסך הכל הם סטגלטנים, והם יסתדרו והכל יהיה בסדר, אבל תרשו לי להגיד לכם, קודם כל, אני עצבני הערב, אני שמעתי שעכשיו עושים כל מיני הקלות בנדבג, פותחים את השמיים, עכשיו זה 3,000, ומבטלים את ועדת החריגים, ואם זה בגלל הכתבת פייק ניוז בחדשות 12, אז אני כועס. אני כועס, כי הם עושים כתבה, יודעים לעשות קמפיין, עיתון הארץ, וחדשות 12, הופכים פה את דעת הקהל, עושים הסתה נגד החרדים, ובסוף מתקפלים שם בממשלה, ואם זה ראש הממשלה, אם אתה התקפלת בעניין הזה, אני כועס עליך, בבקשה. תעשו לי מה שאתם רוצים. זו דעתי. טוב, אבל בלי להתייחס שנייה למה שהיה בערוץ 12, שזה בושה וחרפה בעיניי, אני חושב שכל ההתנהלות הזו של ועדת החריגים הייתה התנהלות של חפרים, בסדר? אתה לא יכול להשאיר, מדינה לא יכולה להשאיר את האזרחים שלה במשך שבועות ארוכים, והיו כאלה שהרבה מעבר לכך בגבולות של מדינות אחרות, בלי שום אפשרות להיכנס פה חזרה לארץ. חבר'ה, זה אנשים שזה הבית שלהם כאן, שהילדים שלהם, שהמשפחה שלהם נמצאת כאן. אתה לא יכול להגיד להם, תשבו שמה, אז מה היה כל הקמפיין לסגור את נתב"ג? סליחה. עשו פה קמפיין בתקשורת, כל היום לסגור את נתב"ג, מחדל נתב"ג של נתב"ג פתוח. סגרו את נתב"ג, מחדל נתב"ג של נתב"ג סגור. די, כמה אפשר? בוא נדבר דוגרי, זה לא סיפור של שחור ולבן, בסדר? היה ניתן לפתוח את נתב"ג ולאפשר לאלה שנכנסים או אלה שיוצאים לעבור בדיקות קורונה ולעבור את כל הבדיקות הנדרשות כדי לצמצם עד כמעט לאפס את כל המוטציות שנכנסות פה לארץ. עכשיו מה קרה? כנראה תקופת בחירות משני הצדדים, גם מצד כחול לבן וגם מהליכוד, נלחצו גם מהסיפור הזה של החרדים וגם זה. אז זה לא בסדר, זה הכל. נראה, בבקשה. הרגשנות שלה לתלמידים הייתה כאילו מאוד נוגעת ללב. קצת הזכירה לי את גדעון סער שפתאום פונה עם הלב. אני לא חושבת שאכפת לה בכלל מאיזשהו תלמיד. אני חושבת שיש להם כוח
כמונופול, כרגיל ההסתדרות רוצה לתקוע מקלות בגלגלים לנתניהו כשאפשר, והם עושים את זה, כי פשוט יש להם כוח לעשות את זה. גם לגבי נדבג, גם לגבי העניין של החינוך, הכל בסוף מסתכם בכן ביבי, לא ביבי. נתניהו יגיד א', הם יגידו ב', נתניהו יגיד ב', הם יגידו א'. די עם זה, יש חיים במדינת ישראל, חנקתם אותנו עם הדבר הזה. שאם אני מדבר, שנייה, אין בה, אבל שבוע לפני אמרו תסגרו, הרמטית, תכניסו אף אחד. שבוע אחרי זה סגרו, אמרו תפתחו. לכן אני כבר לא מאמין. זה לא עניין של העמדה מה כן ומה לא. זה העמדה שראיתי שכשהוא עשה ככה, אז התקשורת אמרה א', כשהוא עשה הפוך, התקשורת אמרה ב'. זה הסיפור. בגלל שאתם אוהבים כל כך לדבר על ביבי, אז אני רק אגיד לכם שבגץ מוציא עכשיו ממש בשניות האלה הוא דוחה את העתירה של הליכוד ושל ראש הממשלה. כמובן. בנוגע לתוכנית הסטנדאפ שלו. די. פה ושם. חכה לדבר על הליכוד. זה קורה עכשיו, זה פשוט... מה קורה עכשיו? זה קרה עכשיו. חלק מהמפלגה. ההחלטה, בגץ דחה את העתירה של... טוב, בני, אל תתחיל לנו נושאים שאנחנו, עם כל הכבוד לדרמה, על הסטנדאפ, אנחנו תכף נתעדכן בעניין הזה. שקובע פה סדר יום ומשפיע על מקבלי ההחלטות. אני לא מצליח להבין למה זה רלוונטי. למה מדינת ישראל לא יכולה להתנהל כמו מדינה נורמלית שבכניסה וביציאה שמה אנשים שיערכו בדיקות קורונה לכל מי שעובר בשערי השמיים של מדינת ישראל. אבל זה משהו אחר. למה זה לא יכול להיות? למה לא אמרו את זה לפני חודש? לפני חודש אמרו סגור הרמטית. סגר הרמטית, כל הפוליטיקאים שמדברים קורונה בחודשים האחרונים, כולל נפתלי בנט, כולל גדעון סער, דיברו על תוכנית מסודרת לנדבג. הממשלה לא הייתה מסוגלת אמרו לסגור הכל, נכון? אמרו לנו שאנחנו מדינת אי ואפשר לסגור הכל, וסיפרו לנו פה מעשיות מן הגורף ומן היקב. לא, תשמע, זה מדהים. אתם שכתבים את העובדות ברמה שזה מדהים. נשכת את העובדות? לא, כי הרי מתי אמרו לסגור את הכל? כשכבר היו פה במדינת ישראל את כל המוטציות. הם החכמים. נכון, עכשיו אין מוטציות, יש עכשיו מוטציה בלילה. אבל עכשיו אפשר לעשות את דרך האמצע. יאקי, הם החכמים בזה הבד. רבותיי, הבנו את הנושא, הבנו. בסדר, בואו נתקדם. במשך עשרות שנים, הבג"ץ פנה, הפציר בממשלות ישראל, נא לחוקק חוק המסדיר את נושא הגיור. ממשלות ישראל, מאז קמה המדינה ועד היום, עד עצם היום הזה, לא עשו את זה ולא נגעו בזה. פעם אחת היה ניסיון שהגיש הצעת חוק שר הפנים אריה דרעי, אבל קמה זעקה גדולה ומרה בעולם היהודי והיא נגנזה. למה הוא לא מוריד את המסכה? מותר להוריד את המסכה לפי חוקי התעבורה. טוב, מה אתה אומר, אדם קיר? מה אתה אומר על הסערת הגיור הזאת? סערה חולפת, תוקם ממשלה פה, אם תוקם ממשלה בסוף. תביא חקיקה שלמעשה תבלום את הפסיקה הזו של בגץ. אני רק לא אומר דבר אחד. איך? צריך פסקת התגברות. לא צריך פסקת התגברות. תגיד, אתה כתב משפט? ברור. בגץ פסקת התגברות, אין על מה להתגבר. אין פה חוק בכלל. לא, רגע, צריך חוק פשוט מאוד שמסדיר את הגיור במדינת ישראל כגיור ממלכתי על פי ההלכה, הנקודה. בלי קשר לפסקת ההתגברות, בגץ לא... לא, אתה לא קורא נכון את הבגץ. אתה לא קורא נכון אותו. תבין שנייה, בוא. ברגע שהתקבל פסק דין של בגץ ומשנה את ההלכה, כדי לבוא ולהגיד, אנחנו רוצים לשנות את ההלכה של בגץ, שזה לא מפלה, אנחנו צריכים לחוקק פסקת התגברות. בגץ יתכנס אחורה, הוא לא עניין. בגץ לא פסל חור. הוא קבע הלכה, לא משנה. מעניין, מרב עכשיו. אני מסכימה עם ביני, אבל יותר מדי זמן הפקרנו את העניין הזה לכל מיני מיעוטים, לחרדים או לבגץ, שהם השליטים העליונים, ויש להם מין תורת שלבים, כי זה בעצם שורש העניין. הם נלחמים על מדינת כל אזרחיה. לא, זה לא נכון. זה לא נכון, אתם לא קוראים נכון את הפסיקה. הפסיקה, לא, סליחה, אני הייתי מורה לגיור כמה שנים, זה בדמי. זה בדמי הדבר הזה. זה בדמי הדבר הזה. סליחה, זה בדמנו של כולנו, אבל לפעמים נדמה לי שהם דווקא גדולי המאמינים, כי הם מוכנים לשים אותנו בכל התנסות, בכל התנסות שהולכת לקרות פה, ולהגיד יהיה בסדר בסוף השדה. בבקשה, אתה מכיר את המערכון של הגשש עם האוהד ביתר, או ששאלו אותו מה אתה רוצה כדי לשרוף את המועדון, אז הוא אומר, אני רוצה לקבוע פעם אחת מי השחקנים, מי המאמנים, מי התוצאה, מי המזג אוויר.
אז בגץ. ביני, לא הפסיקה, לא תוכן הפסיקה מעניינתי, אלא עצם הפסיקה, מאיפה הגיע להם החוצפה הזאת, לפסוק בעניין הזה. זה סמכות של רבנים. שנייה, רגע, מה זה 15 שנה לא חוקקו חוק? אז שיבוא הציבור, יגיד, בוא, לא חוקקתם חוק, אתם ממשלה של, לא רוצה להגיד מילה, שיחליפו אותם. תגידו לי, מה זה, רק שאלה. ומה אתה אומר להם? אם בגץ, באמת, כאילו, אני לא מצליח להבין את המוסר. אני מסביר לך מה זה דמוקרטיה. לא, אתה לא מסביר לי, כי אתה לא אכפת לך, אתה לא אכפת לך מהאנשים האלה שנצחקים. אתה צועק, שנייה, תפסיק לצעוק, שנייה. כמה שאני צועק, אני מדבר בשם כל החיילים שלי בנתיב. מה הרפורמים צריכים לעשות? להקים מפלגה, לקבל מנדטים ולשנות את החוק. בסדר, יופי. זה הכל. אם בגץ, תגיד, אם בגץ במשך 10 שנים גורר רגליים ולא פוסק, הכנסת יכולה לפסוק במקומו? לא קשור. אז למה בגץ יכול לחוקק את המקומה? טוב, אני רוצה להראות לכם. רגע, ינון. טוב, תגיד. שנייה, קודם כל, אני רוצה רק להגיד באמת משפט אחד. הפסיקה של בגץ לא נוגעת למעמד אישי. מי שיעבור גיור רפורמי וקונסרבטיבי לא יוכל, רגע, לא יוכל להתחתן ברבנות. הפסיקה היא אך ורק לגבי שבות. אבל מה? נו, היא הנותנת. זה הפתח. מה היא הנותנת? זה הפתח בדיוק. תודה. אני רוצה להראות לכם מה אמר היום חבר הכנסת יצחק פינדרוס מיהדות התורה על הבנות שעוברות גיור בצהל. הוא קרא להם שיקסות. היא אומר, חיילת כזאת, היא שיקסה. בבקשה. הוא חזר בו. כנס גוי לכרם ישראל ויהיה לו תעודה שהוא יהודי. כי זה המשמעות, זה לא איזה משחק מילים, מתווניסים, נתפשר. אני לא מוכן להתפשר אפילו על שיקסה אחת או גוי אחד שייכנס בכרם ישראל, בגלל, כי אני רוצה להיות נחמד ולהעיב את היהדות על, ולהיות פלורליסט ונחמד. זה לא יקרה. אני לא יתיר, אני לא יתיר, לא, היא לא, היא שיקסה. היא גויה, כי היא מתגיירה גיור צהלי, היא לא יהודייה. טוב, קודם כל בואו נעשה צדק עם פינדרוס, הוא התנצל. הוא אמר שהמילה שיקסה לא הייתה במקומה, בואו נעשה איתו צדק. עכשיו אני רוצה להגיד את הדבר הבא. תראו, יש פה המון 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 צביעות. עם כל הכבוד, החברה החרדית יעקי, ואתה יודע את זה הרבה יותר טוב ממני, הם מתחתנים אחד עם השני. עכשיו, הסיפור הזה של הגיור, הרי בסופו של דבר, גם אם הייתה מתגיירת אצל הרב קרליץ, הוא לא היה לוקח אותה. זה לא סיפור הפנים חרדי. זה כן הסיור הזה, זה כן. עכשיו, אין לי בעיה שהמחלוקת של המדינה, זה לא קרב על זהותה של המדינה. עכשיו, הסיפור הוא כזה. הסיפור הוא כזה. הוא מדבר על הגיור הצהלי, על הגיור הצבאי. אתה יודע מה, ביני, אותך אני לא שואל, אבל אני שואל את הצופים בבית, שאלה רטורית. בבקשה, למצלמה, כן, הנה. באמת, האם אנחנו רוצים לחיות במדינה שבה תפרוץ את גבולותיה, ואנחנו נגדיר עכשיו שיש יהודי כזה מסוג אחד ויהודי כזה מסוג אחר? רבותיי, לא הבנתי, השתגענו. נכון שגיורים רפורמיים וקונסרבטיביים על פי פסיקת בגץ לא יוכרו אלא לפי חוק השבות. אבל אתה לא מבין שזה פתח? לא. אתה לא מבין שברגע שנעשה את זה, השלב הבא יהיה נישואים וגירושים? לא. של גיורים, של גיורים, של רפורמיים וקונסרבטיביים? האם אתה בעד לעשות בר מצווה? מה, אנחנו התחרפנו? בואו לא נעשה בזה צחוק. חבר'ה, זה באמת נושא חשוב. האם אתה בעד ברית מילה לכלבים? באמת, בואו לא, זה כמו השאשא פאפא, די, כמו, איך הוא אמר, שאשא, מה? שאשא פאפא, שאשא. לא, מה זאת אומרת? תסתכל מה קורה באמריקה עם הרפורמה שם. מה אכפת לי מה קורה באמריקה? הם מתבוללים, הם עושים בר מצוות לכלבים, הם מפסיקים להיות יהודים, הם... מה, כאילו, תגיד לי מה אתה רוצה, מה? זה לא תחנה בדרך להתבוללות, תגיד לי אתה, דרור קפח, המחנך מחדרה. טוב, תשמע, אתה יודע, יש דברים באמת שכאילו, אני לא מאמין להתממות, בני, תסלח לי, בסדר? ביני. ביני, מכילה. לא ביבי, רק עם נון. נכון. אני לא מאמין להתממות שלך, בטוח שאתה מבין את המשמעות של הפסיקה הזאת. ושוב, צריך לה... קודם כל יש פה איזשהו ישראבלוף, כי גיורים רפורמיים וקונסרבטיביים בחול כבר מוכרים בארץ. יש פה איזשהו ישראבלוף. שבות. זה אחד, שנייה. שבות. לא משנה לצורך מה, עצם זה שיש להם יכולת לגייר אנשים. אבל מה שפינדרוס אמר זה גועל נפש, לא צריך לומר את האמירות האלה, וגם פינדרוס מייצג פה סוג של בעייתיות בחרדיות האשכנזית. החומרה הזאת יותר מדי, יותר מדי חונקת. צריכים קצת לקחת את יותר את החרדיות הספרדית. הרב עובדיה ז"ל, שנייה רגע, כי הרב עובדיה ז"ל, שאז דיבר, גם נתן את ההכשר לעולי אתיופיה, החרדים האשכנזים חייבים לבדוק את עצמם, ומהר. בגלל זה אמרתי שהפקרנו יותר מדי זמן למיעוט החרדי את העניין הזה האשכנזי. אבל אגב, יש משהו שמאוד משמח אותי, כי אני מרגישה כמו היהודים שחלמו לירושלים אלפי שנים. אנחנו לפני הרבה שנים אמרנו, יהיה עוד ברור על הזהות של המדינה הזאת, והנה זה פתאום קורה, הכל על השולחן. ברוך השם. אשרינו שזכינו, והנה אפילו הגענו לפרסומות. בבקשה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ9 עד 10, בואו נדבר קצת פוליטיקה, מתאים? מתאים, קדימה.
ההחלטה של השופט פוגלמן הייתה למעשה לסתום את הפה לראש ממשלת ישראל, לא לאפשר לתוכנית סטירה שהייתה צריכה לשדר, שעשו איזשהו שידור יחד עם ראש הממשלה בתוכנית סטירה, הוא אסר על הפרסום שלה ועל השידור שלה הערב. החלטה שערורייתית, החלטה שהיא למעשה סותמת פיות לראש ממשלת ישראל. טוב, זאת ההחלטה היום. ביני, אתה התקלת אותנו שבגץ גם דחת העירור. כלומר, לא תהיה סתירה. מתי זה אמור להיות? הערב? מחר? הערב זה השידור אמור היה להיות? As we are speaking. ממש עכשיו. אבל אני חושב שזו סתירה הרבה יותר טובה מאשר התוכנית עצמה שהייתה אמורה להיות משודרת. זה יותר מנדטים, אגב. לא, מה זה יותר מנדטים? תגיד לי, זה מעיד משהו באמת באמת. כן, זה מעיד משהו. זה מעיד משהו באמת עצוב על הקמפיין של הליכוד. אם לוקחים איזושהי החלטה על תוכנית סטנדאפ בערוץ 13, שלא ישדרו את זה, ועל זה עכשיו עושים, ושולחים את יושב ראש הכנסת להגיד. דליה דורנר, ערב טוב. ויאללה, ערב טוב, דליה דורנר. ויאללה, תתקדמו, בסדר? אני אגיד לך משהו. יקי, אני יכול לשאול אותך שאלה? אתה קראת את ההחלטה של ועדת הבחירות המרכזית? איזה החלטה מהן? קראתי המון החלטות שלהם, אני לא יודע איזה החלטה אתה מדבר. לפסול את השידור של התוכנית הזו. שם, בין היתר, הביאו בפני השופט את הבדיחות. תשמע מה אני אגיד לך. אני הייתי פותח את זה לא בזוקה, בזוקה מחדש. אתה יודע מה הבעיה? הבעיה שזה נהיה פה כמו צפון קוריאה, רק הפוך, שמסתירים את המנהיג ומצנזרים אותו. כן, בבקשה. קודם כל, אני דווקא חושב קצת קונספירטיבית, ואני מעניין אותי לחשוב, נשמע גם מה יקי אומר, האם נתניהו התנה את הרעיון שלו עם מודי סגל בהופעה, בתוכנית הזאת, כי זה מה שמעניין אותי לדעת בכל הסיפור. טוב, אוקיי, לא יודע ממש. לא יודע מאיפה הבאת את זה. באמת, איפה הבאתי את זה? איך יכול להיות? הרי רק הערב פרסמו שהוא לא הסכים להתראיין אצל תמרי שלום, שהוא התנה שזה היה רק אודי. אז זה פרסמו, שבחדשות 13 הוציאו את זה החוצה כנראה. אני בכלל לא מבין איך כל מערכת בחירות מחדש, אתה יודע, כל הזמן הליכוד מדבר על ערוצי התקשורת, שהם בולשוויקים. תגיד לי, למה פרסמו? הם לא בולשוויקים, הם לא רואים את התאר. הולך ומתיישב שם באופן. למה אתה מגן על הצנזורה? יש חוקים, אתה מגן על זה. יש חוקים, וזה תעמולה. אני רוצה להראות לכם החוקים שלכם. שבוע, מי אמר שזה פסדק? לא חודש, שבוע, שבוע לפני הבחירות ב-2015, יצחק המכונה בוז'י הרצוג בערוץ 13 בגב האומה, תסתכלו. ראיון עם יצחק בוז'י הרצוג, המועמד לראשות הממשלה שבשלישי הבא, בדיוק בשעה הזאת, יושב ויחכה לתוצאות המדגם בנשימה עצורה. מה הדבר הראשון שאתה עושה כשאתה מתיישב ליד השולחן? כלומר, אחרי שאתה מגביע את הכיסא. אני מקבל החלטה על הקמת קבינט הדיור, עומד בראשו, מעביר את תוכנית הדיור ההכרחית למדינת ישראל ומשנה את פני המדינה. כל הכבוד. אגב, ראית בייניש, זה לא אותו ציור. זה לא אותו ציור. לא, מי אמר לך שזה בסדר? אתה לא יכול. הייתי אומר איפה בוז'י הרצוג סיים את דרכו הפוליטית. אתה היית רוצה שנתניהו... אז השייה. סתם, אבל אני צוחק, אני אגיד לך משהו. אני רק לא מבין דבר אחד. איך נתניהו כל הזמן תוקף את ערוצי התעמולה, 12 ו-13? הם קראו את זה. ואז הולך להתראיין. יקי, הם יבואו להתראיין. תבואו את הבקטור. דרור קפח, בבקשה. למה אין לו כאבות? דרור קפח, בבקשה. ממה שהבנתי, ישבתי נתניהו אשם. אני לא מצליח להבין איך אתה מקודם לא רק ביקרת את נתניהו במקום לבקר את השופט הזה ואת ועדת הבחירות המגוחכת הזאת, כי כמו שאמרת מקודם לביני, הוא כתב משפט, אתה כתב פוליטי, אתה לא רואה את הפוליטיקה פה? נתניהו תמיד הראשון לפסול שידור, ללבדוק לו עובדות. רגע, קפח, נתניהו לא ישב בארץ נהדרת? למה שנייה? נתניהו לא ישב בארץ נהדרת? ישב, אבל נתניהו פסלו אותו ואחרים לא פסלו אותו. תגיד לי שגדעון סער חותם על מסמכים אצל אופירה וברקו, זה לא תעמולת בחירות? יש כל הזמן תעמולת בחירות. תשמע, מחליטים לצנזר בן אדם זה לא החלטה של בית המשפט ולתת לכל אדם אחר בכל תוכנית להתראיין וכולם אומרים לו אנחנו אוהבים אותך אנחנו זה וכל הרעיון הולך על נתניהו שכבר מטמטמים לצופים את המוח מטמטמים להם את המוח חבר'ה מי שאוהב את נתניהו היה צריך להיות גאה בהחלטה הזו של ועדת הבחירות לא זה קשור יקי זה לא יקי יקי הצילו את כבודו יקי אבל זה לא יקי אבל זה לא תוכן ההחלטה יקי אתם צועקים כולכם ביחד, וקצת קשה לשמוע, ופה אנחנו פלורליסטים ורוצים לשמוע גם שמאלנים. בבקשה, אם אפשר לומר משפט, תראה. בשקט אבל. אבל ממש בשקט. אני צלצלתי לפני השידור לעורך דין שחר בן מאיר העותר. אמרתי לו, שחר, בגץ תכף הולך לקבל החלטה. ראיתי שהליכוד וראש הממשלה נתניהו באמת העלו את הטענה שאתה העלית, שלאורך כל התקופות, מערכות הבחירות, אנחנו חיים במערכת בחירות בלתי נגמרת, באים לסתיר, אבל לא נדחה, ואמר לי שחר בן מאיר, זה בגלל שאף אחד לא עתר.
זאת אומרת שזה החוק. אבל למה תמיד אתם מותרים? למה אתם סותמי פיות כל הזמן? תופיע מצידי בכל תוכנית סטירה שבעולם, שהופיע איימן עודה, שהופיע תמר זנדברג, שהופיע כולם. למה אתם בשמאל ויאקי שתומך בכם תמיד סותמי פיות? תמיד יש להם הסברים. תמיד יש להם הסברים למה זה לא אותו. למה? זה מדהים. יאללה, בואו נתקדם. סקר ערוץ 20. אלו היו תוצאות הבחירות לכנסת, אם הבחירות היו מתקיימות היום. הליכוד ממשיכה להוביל עם 29 מנדטים. יש עתיד היא המפלגה השנייה בגודלה עם 18 מנדטים. תקווה חדשה יציבה עם 13. ימינה וגם הרשימה המשותפת זוכות ל10 מנדטים כל אחת. ש"ס עם 8 מנדטים. יהדות התורה וישראל ביתנו עם 7 מנדטים כל אחת. העבודה עם 5, וכך גם כחול לבן. סוגרות את הרשימה עם 4 מנדטים וקרוב לאחוז החסימה, מרץ והציונות הדתית. מי שלא עברו את אחוז החסימה הן רעם בראשות מנסור אבס עם 2% ועשירית מהקולות, והמפלגה הכלכלית של ירון זליחה עם 0.5% מהקולות בלבד. טוב, 25, כל הסקרים, הגוש הימין האמוני לא מגיע כרגע ל-60, 59, 58, אין... חבר'ה, אין רוב בינתיים. מצד שני, לגוש בנט אבתיסאם, יש יותר מ-60 מנדטים. מה יהיה? מה יהיה? אני חלום שלי לראות את בנט ואבתיסאם, רק לראות את זה. לראות כיצד זה מחזיק מעמד הקואליציה הזאת. אגב, בחדשות 12, אבתיסאם בפנים, 7 מנדטים. זה, תענוג. אם עכשיו במיוחד שמרץ לא תהיה, אז ברור שהמנדט יתחזק. כן, מישהו יותר מתון. זה חדשות טובות. אבל אני חושב שאם הגוש האמוני, כמו שאתה אומר, גוש הימין יהיה 58-59, ימצאו את ה2-3 שישלימו. אני אופטימי, צר לי, אבל אני אופטימי. והדברים האלה בהחלט יכולים להיות מפץ, במיוחד החבר'ה של גדעון סער שמאוד מאוד פריחים. ובואו נזכור ש... אתה רואה את בנט הולך לגוש בנט אבתיסאם? כן. לא, אני לא רואה. כן. לא, את בנט לא, את סער כן, את בנט לא. הוא בכל מקרה רוצה להוריד את נתניהו, אני לגמרי רואה אותו מוכתר כגיבור התקשורת, השמאל, האקדמיה, שהוא זה שהפיל את נתניהו, ואני חושבת שהוא חותר לזה בכל הכוח, וצריך מאוד מאוד להיזהר ממנו. אני מאוד סומכת על העם החכם שלנו, שבסופו של דבר ידע שאנחנו רוצים ימין, בסופו של דבר. לא, אני עדיין מורר מזה שהגדרתם אותי להיות שמאל. אתה חלק מגוש השמאל, לא אמרתי שזה שמאל. לא מסוגל להמשיך הלאה, אני חושב פה בשתיקה מוחלטת. תשמע, בקצב הזה אנחנו נגיע לבחירות חמישיות. אני חושב שאם נתניהו מסיים את המערכה הקרובה, את הבחירות האלה, על 59 מנדטים, כולל נפתלי בנט, אני לא חושב שהצד השני יצליח להקים ממשלה. לא רואה סיטואציה שבה בנט עומד בלחץ הזה שיגיע אליו מימין, בסוף מכל האזורים האלה של יהודה ושומרון. יכול להיות שזה יהיה בלי מרץ. מרץ לא עוברת. מפלצת. אז זה רק מפלצת העבודה. כן, בסדר, אבל אם מרץ לא עוברת, אז זה באותו רגע גם מקפיץ את הגוש נתניהו, מה שנקרא. בדיוק, חשוב לזכור שמפלגה שלא עוברת את אחוז החסימה מהצד ההוא. ובניגוד למה שקפח אומר, אני חושב שככל שאנחנו עוברים עוד מערכת בחירות ועוד מערכת בחירות, הסיכויים להריקים מהצד השני הולכים ופוחתים, לא בצורה... אני גם כן לא בונה על הרוקים, כן. טוב, תראו, אני חושב שהדרמה האמיתית בבחירות האלה זה קרבות התחתית ולא קרבות הצמרת. זה לא כזה משנה כרגע כמה הליכוד יביא וכמה יאיר לפיד יביא, זה משנה מה יקרה למטה. ואני מדבר עם לא מעט מקורות בשבועות האחרונים שאומרים לי, בצלאל סמוטריץ' מגרד את אחוז החסימה. הוא לא כזה ברור שהוא עובר. אני לא מאמינה לזה. בסדר, אני אומר לך מה אני שומע ממקורות נאמנים. נו, שחר בן מאיר הוא מתעסק בסקירה, עזוב, אני מדבר פרוצני עכשיו. בכל אופן, מה שאני בא ואומר, זה כזה דבר. אם סמוטריץ' לא עובר, יש סיכוי טוב מאוד, שבצורה מאוד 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 מבולגנת, יאיר לפיד וגדעון סער יצליחו להרכיב ממשלה, ואני לא מסכים עם מה שאת אמרת. איך גדעון סער ירכיב ממשלה? אני לא, רגע, שנייה, אני לא מסכים עם מה שאת אמרת. אני חושב... עם 13 מנדטים? אני חושב... על מה, על בנט? אני חושב שבנט ילך עם נתניהו, כי בנט לדעתי ייצר על 7-8 מנדטים, וזהו זה. זאת אומרת, אין לו... תקווה. אין לו מה למכור. בואו רק נראה את הסקר לראשות הממשלה, תמה לראשות הממשלה, בבקשה, אם אפשר. קונטרול, בבקשה. מי המועמד המתאים ביותר לראשות הממשלה? במקום הראשון, בנימין נתניהו עם 36%, יאיר לפיד עם 17%, גדעון סער עם 13%, נפתלי בנט עם 8%, ובני גנץ סוגר את הרשימה עם 4% בלבד.
טוב, מישהו רוצה להתייחס לזה, זה משנה. שטויות, חסר משמעות, כל הבדיקה הזאת של מי מתאים יותר, זה לא ממשל נשיאותי. לא הולכים עם זה לנשיא. זה לא ממשל נשיאותי, זה שטויות, אני לא יודע מה הניסיון פה להראות בזה, מה זה אומר. סליחה שערן. למרות שכן יש. סליחה שערן. טעות, אני קורא לכל הסוקרים, תתעסקו במפלגות. תרחקו את זה מהארכיון. זה לא נכון, יש לזה חשיבות. אבל יש לנו בן אדם בראש המפלגה שאנחנו כן רוצים. אבל זה לא משנה, אם הוא יהיה גם 80% התאמה במפלגה שלו, אין לו. לא, אבל יש לזה קפח, יש לזה חשיבות, אני אסביר לך גם למה, כי יש את הקולות הצפים, וברגע שאנשים, אתה יודע, הרי ביום הבחירות עצמו, זזים איזה 6-7 מנדטים מצד לצד, זה המון, במיוחד במערכת בחירות כל כך צמודה. אז תחשוב שברגע שאתה שואל על התאמה, זה פקטור לאיזה מנדטים יזוזו לאיזה כיוון. אבל נתניהו תמיד בפער, ובסוף במנדטים זה לא בפער, לכן אין הלימה. הוא ראש ממשלה 11 שנים. בואו נמשיך, בואו נתקדם. המודיעין שהיה לנו הוא מודיעין שמצד אחד הזהיר אותנו מהכזבן ומהבוגד הפוליטי, ומצד שני ראינו מדינה שהולכת ונכנסת למגפה משולבת עם משבר כלכלי וחברתי, ולא יכולנו לעמוד מנגד. וואי לייק דיס, למה בוגד? למה לדבר ככה? למה צריך את זה? בני, אתה רוצה להתנצל בשמו? לא. מה, אני דובר שלו? אני אבא שלו? מה אני צריך להתנצל בשמו? בשם נציג המחנה, בשם נציג המחנה, אני לא נציג מחנה. שתיקח אחריות. אני לא מייצג אותך, לא נציג מחנה. לא, אבל גם בקרב על אחוז החסימה, יש גבול, כאילו, מה, עד לאיפה נגיע? כאילו, חבר'ה, כאילו, כבוד קצת לראש הממשלה, באמת אני אומר. כבוד, בוא, מה שעושים לו ברעיונות, שקרן, מוסוליני. אני שואל שוב פעם, למה ראש הממשלה, שאתה כל כך מעריץ, ורבים מעריצים פה במדינת ישראל, הולך ומתראיין לתקשורת שהיא תקשורת שמאלנית, בולשביקית, שבמשך כל השנה או במשך תקופות שאין בחירות, מאשים אותה כל הזמן בהטייה וב... טעות! טעות! טעות. אלא אם כן הוא רוצה בכוונה להדליק את השטח. שעשה, שעשה, פקה, פקה, זה לא זלזול? אני משואל אותך, עזוב. לא, עכשיו יש את זה. באמת פקה פקה, זה היה מאוד ענייני. מיזוגריה או גזענות? זלזול. זה היה מאוד ענייני. זלזול, זה ענייני? רגע, זה דומה לבוגד פוליטי? אתה חושב שזה באמת שואל? אני שואל אם זה זלזול או לא. לי זה הזכיר את ספי ריבלין, שאמר שביום אחד לא יכלו להגיד, כזה שחקן גאון הוא פתאום דביל. וככה קורא לנתניהו, אי אפשר להגיד עליו שהוא שקרן וזה. אז כל הזמן אומרים, הוא שקרן, הוא שקרן, מטמטמים לאנשים את הראש. זו שיטה, זו פשוט שיטה לשגעת. קו האדום מלמטה, היא עברה לשיטת החרבו דרבו. לא רואים בעולם, יוצאים, מדברים, חושבים שזה מה שיגרום לשמאל, כאילו לראות את אלה שנאבקים בנתניהו. אלה, אני מזכיר לכם, הוא יושב עם אותו שקרן בממשלה, הוא יושב עם אותו חבלן או נוחל, או איך שהוא קרא לו בממשלה, אז כשנוח הוא נוחל, כשלא נוח זה למען האחדות. די, לא קונים את זה. טוב, בואו נראה את גנץ, אותה מפלגה, שהוא גם, יש את מירב מיכאלי שהיא ממשיכה דרכו של רבין, גם גנץ ממשיך דרכו של רבין, גם אני ממשיך דרכו של רבין, ובואו נראה את הדברים. המיקום שלי והתפיסות שלי הן הרבה יותר ממלכתיות, הרבה יותר מרכזיות, לשם אני חותר. אני מרגיש שבחלק גדול מהדברים אני ממשיך דרכה של העבודה ההיסטורית, אם תרצו, אחדות העבודה מפאי. אוקיי, כן. מה בדיוק שניהם עשו? תכנס, הוא צודק. הוא באמת יותר קרוב לרבין מאשר מרב מיכאלי, זה הוא צודק. נכון. אבל רק ככה, שאלה ככה, אם מרב מיכאלי ממשיכה דרכו של רבין ולשיטת אבתיסאם מראענה, רבין הוא פושע מלחמה, אז מרב מיכאלי פושעת מלחמה? ממשיכים. מכירים את זה שאתם יושבים כל החבר'ה מהפלוגה ואז אתם קמים לעצור ילד בן 12? שיכול להיות אח שלי. בגלל זה אני מצביע מרץ. הבנתי, אבל אם הילד בן 12 עם סכין או עם מטען חבלה, כמו שהיו כבר מקרים, עם חגורת תפץ, אז מה עושים? בגלל זה מרץ לא עוברת את אחוז החסימה. יפה. בוא'נה, החבר'ה פה היום מבריקים. לא, באמת, כאילו... שמע, אני חושב שכל הסיפור הזה של הסרטונים תופס במערכת הבחירות הזו הרבה יותר מקום מאשר כל מערכת רגילה, בגלל בעיקר שאין כנסים ואין שטח, והכל מתנהל בזום וברשתות וכו', אבל לפעמים זה קצת, מה שנקרא, משתבש למקומות... זה שוב שיח מכובס של אנשים שלא אומרים כלום ולא מגדירים, שכחנו באמת איפה אנחנו נמצאים, מול מי אנחנו נמצאים, זה הכל מנותק. ברוך השם ששכחנו, שיש מצב ביטחוני כזה ששכחנו, סוף סוף, כן, לא רוצה להזכיר בזכות מי המצב הזה, מי ראש הממשלה, לא רוצה שיגידו שאני מקריא מדף המסרים. אבל כל השיח השתנה והם מנסים להחזיר את השיח הזה של אנחנו עומדים מול פושעים, וזה כל כך לא נכון מוסרית, כל כך מעוות. לזכותם יאמר אבל מרץ שהם עקביים, הם תמיד נלחמים בחיילי צה"ל, זה לא מהיום.
מיני? באמת, מרץ אל חלבה. לא. רגע, שנייה, יש פה ציוק יסף רובינשטיין. מכירים את זה שאתם הולכים עם האישה והתינוקת לקניות בסופר, ואז שני מחבלים מחליטים לדקור יהודים רק כי הם יהודים? זה יכול להיות חבר שלי. זה באמת היה חבר שלי שנרצח ככה והותיר אחריו אישה וילדה בת חודשיים. מעדיף 1,000 ילדים פלסטינים עצורים, אם זה מונע את הפיגוע הבא. בתמונה ינאי וייסמן, השם יקום דמו. אם אני זוכר נכון, זה היה בשער בנימין, בסופר שם, שהוא נרצח. אני לא, אני רק רוצה לשאול אתכם שאלה, אתם לא יכולים לגלות איזושהי הבנה לרגישות של אנשים שחושבים שלעצור ילדים, אני לא מדבר על מחבלים, על ילדים, ילדים. למה עצרו את הילדים? הם לא יכולים להבין. סתם כי משעמם להם? לפעמים עוצרים ילדים שאתה יודע טוב מאוד שהם לא מעורבים. סתם, אני יודע, סתם חיילי צה"ל, אני נגד. לעצור סתם ילדים, אני נגד. סתם, משעמם לחיילי צה"ל, אין מה לעשות. אתם לא יכולים להבין את הרגישות, שנייה, אני שואל אתכם באמת, עזבו עכשיו, אם אתם צודק או לא צודק. שנייה, מירב, אתם לא יכולים לנסות רגע להבין, להיכנס לנעליים של האנשים האלה ולנסות רגע להבין. אנחנו מבינים. אם המעצר הוא סתמי, אתם לא. אני מבין, אבל אני יודע שהמעצר הוא לא סתמי, כי חיילי צהל לא עוצרים סתם. כאשר אתה אומר שמרץ תמיד נלחמים נגד חיילי צהל, אז אתה לא באמת מבין. מרץ וגרורותיה. שוברים שתיקה, שלום עכשיו, בצלם. ואם כולה נלחם נגד חיילי צהל, נו באמת, באמת. אבל ביני, כל המלחמה הזאת מעוותת. הרי אנחנו רוצים לראות באנשים שמסתתרים בתוך בתי חולים, מאחורי חולים, מאחורי ילדים, מאחורי... כל המלחמה הזאת היא מעוותת. מי תוקף אותנו בעולם, ביני? מרץ? שיקחו אחריות על העם שלהם. מי תוקף אותנו בעולם? מי מאשים את חיילי צה"ל בפשעי מלחמה? אני לא... טוב, בואו נראה מצייץ. אחרי זה משקרים. אפשר לראות מצייץ? זה לא היה בכלל. מצייץ. מוחמד מג'דלה. מה המצב בקרב הציבור הערבי? אתם שואלים, סקרי עומק של המשותפת מראים שהמאבק האמיתי של רע"מ הוא לא מול המשותפת, אלא מול הליכוד. וגם איך נכשל השמאל מרכז לקרב אליו את הציבור הערבי. תראו, פה יושב האחוזים. אם הבחירות היו מתקיימות היום, למי היית מצביע? במגזר הערבי. המשותפת 8.6%, רע"מ 3.8%, הליכוד 2.2%, יש עתיד 0.6% ומרץ 0.2%. עכשיו תראו, זה נורא מעניין שהליכוד זה בעצם, שתי הרשימות הגדולות המובילות זה כמובן הרשימות הערביות, שרע"מ יחסית גבוהה, צריך לראות, ויש לה תמיכה גדולה אולי יותר ממה שהיא באה לידי ביטוי בסקרים אצלנו בערוצים. אבל המפלגה הציונית, כן, היהודית, עם הכי הרבה קולות במגזר הערבי, זה הליכוד. יותר מיש עתיד ויותר ממרץ. מרץ, שיש לה שני ערבים ברשימה, מספר 4 ומספר 5, 0.2%, והליכוד 2.2%. זה דבר מדהים. זה הכי לא מדהים, זה הכי טבעי בעיניי. למה? כי לליכוד ולערבים יש איזשהו מצע תיאולוגי ושפה משותפת וחום משותף. מה שאף פעם לא אפיינת, לא מפלגות העבודה שבאו והנחיתו לנו פתרונות מתנשאים בלי להבין בכלל את התרבות, את העם, את השפה. והכי טבעי שהם, ואת המסורת, ואת האמונה, והכי טבעי שהתחברו אלינו. מנסור עבאס ונתניהו, סוף סוף אתה צריך להדות. שותפים פוליטיים ראויים אחד לשני לפי הציבור הערבי, נכון? חברתית, למה לא? למה אתה רואה את זה? רגע, לא הבנתי. לא ראית, איך ראית את זה בסקר הזה? זה התוצאות. מה זאת אומרת, מה הקשר? מה הקשר בין הליכוד למחמוד עבאס? אתה לא רוצה שלום? אתה רואה תמיכה ערבית בליכוד, אתה רואה תמיכה ערבית במנסור עבאס. אני רואה להפך, אני רואה שיש כאלה, יש ערבים שתומכים בעבאס, ויש ערבים שתומכים בליכוד. טוב, אפשר לומר משהו? כן, בבקשה. לו תשמע דעתי, אני שבוע שעבר, כחלק מעבודתי העיתונאית, התלוויתי לעאידה תומא סלימאן בתל אביב, ראיינתי אותה, גם שאלתי אותה שאלות, אמרתי לה, אני דור שלישי לשואה, את יכולה להבין שאני, חשוב לי שהמדינה תישאר יהודית ודמוקרטית. אני עוד אפרסם את הסיפור הזה, אבל בכל אופן, מה שראיתי, זה היה בתל אביב, אני מודה שזה היה בתל אביב, ובאמת שאלתי אותה מה יקרה אם נסתובב בירושלים, אבל ראיתי ללא ספק שהקהל היהודי אומר לה, עידה, אנחנו אוהבים אותך ואנחנו נצביע למשותפת, אז גם השטח אומר דברים יהודי. אחרים, יהודי. מלא, okay. טוב. וחברים שלי. רבותיי, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות ותכף חוזרים. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, בואו נתקדם. הגעתי הבוקר לערד לבקר את אריה שיף, שהוא בין האזרח למופת. החובה שלנו כמדינה היא כמובן לספק ביטחון אישי לכל התושבים, אבל גם אם נכפיל את כוחות המשטרה, הרי יהיו אריה שיפים. זה לא יפסיק את העבירות, זה אולי יצמצם אותם. וכאשר המשטרה לא מצליחה להגיע למקום בזמן כדי לגדוע את האווירה באיבה, היא צריכה לגבות ולחזק את האזרחים שמגנים על עצמם, על חייהם, על רכושם. אילו אריה שיף היה מתעמת עם העבריינים הללו כשהוא איננו חמוש,
אני חושש שהוא לא היה היום בחיים. יפה. שכל ישר, השר אוחנה נותן עבודה, מסביר שפה הדיסקט צריך להשתנות. הוא כבר מזמן היה צריך להשתנות, אנחנו כבר בדקה 98. אז הוא מבקר היום את אריה שיף בערד, וחושב שהמציאות צריכה להיות שונה. כפח, מה אתה אומר? כפיים, לשר אוחנה. כל הכבוד. רפת. כן הרבו, אם היו עוד אריה שיפים כאלה עם נשק, אותם עבריינים, וזה לא משנה לי, בדואים, לא בדואים, לא היו מעיזים להתקרב רק מהפחד. הדבר הזה יכול רק להוביל לביטחון. אני לא באמריקה. נכון, אני לא אומר לחלק נשק לכל עובר ושב ולקנות את זה. כמובן, אנשים בעלי פרופיל מסוים, עם רישיונות, כמו שצריך, מוסדר, לתת להם את הזכות לשמור על חייהם, בטח במקומות שהמדינה לא מושלת בהם, לתת לאנשים האלה, ורק זה יפתור את הבעיה ולא יחמיר אותה. טוב, אני מסכים, רק בואו נציין את העובדה הזאת שאנחנו נמצאים שלושה שבועות לפני הבחירות והביקור הזה לא קרה עד עכשיו. מה אתה נהנח? מה אתה נהנח? מה הקשר לבחירות? אמיר אוחנה תומך בגישה הזאת, זה הכל קורה. ברמה העניינית, רגע, ברמה העניינית. בסדר, אין שם כל דבר לקשר לבחירות, יש פה בחירות כל חודשיים. מה זאת אומרת? הוא צודק מן, זו בעיה. אמיר אוחנה, אבל תומך בעמדה הזאת, מאז ומתמיד. רגע, ברמה העניינית, גם אני תומך בעמדה הזאת, מאז ומתמיד. אמיר אוחנה, הוא לא שינה את זה. אני רק ציינתי עובדה שאנחנו נמצאים שלושה שבועות לפני הבחירות. זה סתם לעשות ככה. לא, מה זה רלוונטי? זה לראות את המסגרת. לפני זה הוא לא תמך. רגע, זה בסוף לראות את המסגרת של הסיפור הזה. אוקיי? כי אני לא בטוח שאם היינו נמצאים בתקופה רגילה, תקופה שבה יש ממשלה וכנסת מתפקדת, היינו רואים את הביקור הזה, גם אם אמיר אוחנה זו עמדתו. הוא לא הלך להופיע סנדק, זיכרונו לברכה. הוא לא הלך להופיע סנדק, זיכרונו לברכה לפני חודשיים, שלושה, ללא קשר לבחירות. כשאתה אומר, יש בחירות, אתה למעשה רומז, הוא לא באמת תומך או רוצה לעזור, הוא פשוט בא לצורך בחירות. זה מה שאתה רומז בסאבטקסט. אני היית ציני מדי, יקי. לא, לכן אני אגב, זה מה שקורה לאנשים שהם הרבה זמן בעיתונות, אוקיי? נכון, אבל, אבל אני אגיד לך, אני אגיד לך משהו, בסדר? ואל תגיד עכשיו שמאל ולא שמאל, תייחס בצורה עניינית. אותו נהג ששוחרר הערב ממעצר, שדרס למוות אדם בן 47 בירושלים, כשהוא נקלע למהומות בפורים, אוקיי? גם הוא לא היה צריך להיות רגע אחד במעצר. אחרי שדפקו לו מכות על האוטו וניפסו אותו וחנקו אותו מתוך הרכב כשהוא תוך כדי נהיגה. כל מיני פוגרומצ'יקים יש שיקורים. אתה צודק. אבל למה אני אומר בחירות? רגע, למה אני אומר בחירות? אמיר אוחנה ילך לבקר אותו? למה? לא הלכו לאלקיעם? שנייה, קפח, תגיד לי ללב. אבל זה רק... אמיר אוחנה ילך לבקר אותו, הוא ערבי, לא, הוא לא ילך לבקר אותו. אריה שיף, אני לא יודע. אריה שיף, זה קרה לפני חודשיים, משהו כזה. רק עכשיו הוא בא לבקר אותו. גם זה קרה לפני כמה ימים. בוא נחכה. אז אתה אומר אמיר אוחנה ילך לבקר את אברהים חמד? כמו שביקרו את אלקיעם. אני רק לא מבין דבר אחד מכל הדיון הזה, אני לא מבין רק דבר אחד, הרי זה ברור שהיה צריך להגיש לנו כתב אישום, כל הכבוד, מה זה, הוצאה להורג במדינה? מה זה? הוצאה להורג, כן, נפלתם לראות כפח, תן לדבר. די, ביני. השר לביטחון הוצאה להורג של גנב. השר לביטחון פנים. הוצאה להורג, שמעתם? השר לביטחון פנים. אתם מדברים שהמדינה לא מושלת, השר לביטחון פנים, תזיז את המשטרה, אל תלך לאיש הזה. איזה מין מסר זה? אתם מעוותים, באמת. אבל זה מסר נגד המערכת. טוב, בוא נראה מציץ, בוא, הבנתי את ה... הבנתי הכל, הכל הבנתי. מצייץ. הודעה קריש חזוני, נתניהו נפגש עם שגריר האמירויות מוחמד אל חאג'ה, שהגיע ארצה השבוע. וואו. קודם כל כפיים, יפה מאוד. איפה התקשורת? יש פה חגיגה של שלום. אני לא מבין את העניין הזה. הוא הביא לנו שלום, ארבעה הסכמים, ופה בשגרירים, וכל זה, קדימה. הנה המפה, המזרח התיכון משתנה, רבותיי. מול עינינו אנחנו רואים תופעה מדהימה שהמזרח התיכון משתנה, ומי שמשנה את זה זה הימין ביני, ולא השמאל. והנה אנחנו משנים את העושים שלום עם מדינות ערב, בלי לפתור את הבעיה הפלסטינית. זה לא יאמן, זה פשוט לא יאמן. צריך לציין שהפגישה הזאת מתקיימת ש... סתם, סתם, אני צוחק. בוא נודה באמת, באמת, סחטן על ביבי בעניין הזה, בלי אפילו כוכבית אחת קטנה. יפה, מישהו רוצה להגיד משהו? אולי השר אוחנה, למה שהשר אוחנה לא ילך לפגישות האלה? זה יותר יעיל כבר ממה שהוא עושה. זה ביבי עושה, זה הקרדיט לביבי. רק שאני אבין, השר אוחנה צריך למחוא כפיים למשטרה בכל מה שהוא עושה, או צריך לבקר אותה בתור שר? פוך! אתה אומר שאין משילות של המדינה, אז אני אומר, אז בדיוק כמו שאני אומר, שיפעל. זה נכון, אבל הוא יכול לבקר את המשטרה. הוא עקבי בזה שהוא יוצא נגד המערכת, הוא עקבי בזה, והוא כל הזמן יוצא לשטח. הוא עקבי בלשרוף את המועדון, אז ברור, ברור, לשרוף את המועדון. כן, אתם שומרים על המועדון, הם שורפים. אני אוהבת את אוחנה. טוב, בסדר, בואו נתקדם. הגעתי לבשר לך שאתה זוכה בפרס ישראל השנה. אני מודה לך מאוד. הזמנתי אותך כדי לבשר לך שזכית בפרס ישראל. ו... אין ראוי ממך. אני אגיד לך מה זה, זה לא בשבילי, כן? קודם כל זה לארגון ולמתנדבים.
ובעיקר, בעיקר באמונה בצדקת הדרך. וואו, מרגש. אני לא מכיר אותו באופן אישי, את יהודה משי זאב. אתה מכיר אותו, יקי? כן. כן? כן. איך הוא בתור בן אדם? אחלה בן אדם. כן? אחלה בן אדם. תשמע, קודם כל, העובדה שהוא מקבל את זה רגע אחרי שהוא ישב שבעה גם על, גם על אבא שלו, גם על אחיו. כן, על הוריו וגם על אחיו. חלקם מקורונה. זה בכלל סיטואציה. שמעתי אותו היום אומר שאתה יודע, הוא היה נכנס לוואטסאפ והוא ראה אנשים שמנחמים אותו, ועכשיו אנשים שמברכים אותו, וזה עשה לו שערת רגשות. וחוץ מזה, בוא נודה באמת, אוקיי? זה איש שעשה רבות למען מדינת ישראל, אוקיי? נכון שזה ארגון שהניב הרבה מאוד תרומות והרבה מאוד רווחים, אבל בסוף הרבה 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 מזה בתור עבודת קודש, וצריך להצדיע לו על כך. מה, של זקה? כן, חד משמעי. זאת אומרת, זה התחיל מה, כארגון, הוא הקים את הארגון? תשמע, אני לא זוכר בדיוק את ההיסטוריה, אבל הוא מוביל את הארגון הזה ומוביל אותו במשך שנים ארוכות, אתה יודע, בתקופות הכי קשות של האינטיפאדה פה בישראל, במלאכה שהיא מלאכת קודש, באמת, שאני לא יודע אם לא היה את ארגון זקה, אבל הוא בא מהעדה החרדית במקור, לא? כן, ותשמע, התהליך שהוא עבר, באמת, כאילו... מי שלא יודע, העדה החרדית זה האנשים שהם בכלל מחוץ לכל קשר עם מדינת ישראל. יהודה משי זהב... הוא עצמו, הוא היה סגרפיטי וזה. הוא היה קמבט שלהם. כן, יהודה משי זהב היה קצין המבצעים של כל הברדקים בירושלים, כאילו, אתה יודע, מהאירועים הכי מטורפים ששמעת, כן? לא לזרוק ביצים על משטרה וכאלה, דברים הרבה יותר עזועים ומפחידים. והתהליך הזה שהוא עבר עד לכדי ממלכתי ופטריוט וישראלי, זה מטורף. יש לו בן בצהל. מדהים. אני חושבת שהוא מופיע פנים שיש לנו בארגוני חסד החרדים, וכיף לראות את זה, ממש מרגש. זקה זה ארגון באמת שראוי לכל מחמאה, אנחנו פה באווירה של מחיאות כפיים, לגמרי לקום להצדיע להם, הוא הפנים של זקה וכל הכבוד להם, באמת. ביני. הוא איש מרגש. אני אגיד משפט ואתם הולכים לכעוס, אז כאילו קחו רגע לשמה. אני לא חושב שצריך בתקופת בחירות לחלק פרסים. אני חושב שזה תעמולת בחירות בוטה. כן, לכולם. מה תעמולת? לא הבנתי, עכשיו יצביעו יותר ליהדות התורה? נקודה למחשב. לא יודע, חרדים יותר עכשיו יצביעו לליכוד, כן? אני חושב שחלקת פרסים. להגיש כתבי חשד לפני בחירות מותר. להגיש כתבי חשד לפני בחירות. סקטין, אחרי 15 שנה לגיור למה אין חמאה בסופר? עכשיו אני מבין, כל החמאה מרוחה. די, נו, בחיית בין. שור אליי, אני לא... מספיק, די עם הצביעות הזאת. גנץ עשה עצה. תשאלו שאלה, אז אני אסביר. מה הטענה? הטענה שלי זה שעם כל הכבוד, אי אפשר לחלק פרסים. מה יקרה עכשיו? יותר... מה, חרדים יצביעו לליכוד בגלל שיואב גלנט נתן ליהודה משי? כן? עדיף לעצור... מה דיינו בכלל? רגע, כתבת חשדות, גם אישום. אתה לא מכיר חרדים עם תורך. ביני, אם כל רגע יש פה בחירות, אז מתי יתנו פרס ישראל? אני מחכה שיתנו לך את פרס ישראל. ביני, עדיף לעצור ספים. רבותיי, זה היה השלב שבו היית צריך להגיד אוהב דקל. אז הנה, אז בואו נעבור ליאללה תקתק, קדימה. טוב, אז משרד החינוך, תודה רבה לו באמת, החליט היום לקבל החלטה שהוא מחזיר את כל החינוך המיוחד לשגרת לימודים רגילה, לפחות בערים שהן לא אדומות. לפני כן הייתה סגה מאוד מעניינת שביום ראשון נדחתה עתירה של 21 הורים שעתרו לבג"ץ, אמרו, תנו לנו מענה. ולאחר מכן הגישו עלות עתירה, והיום השופט סולברג, שמרן, אמר למשרד החינוך, תנו תגובה, ואז אחרי זה הם החליטו לשחרר. תפסיקו להתעלל בנו, די. אני רוצה לדבר על הצמד האוזר והנדל, שלפני כשנה לא יכלו להקים ממשלה, אבל שתי האצבעות הקריטיות שלהם הקימו ממשלה פריטטית, הם כפו על שני הצדדים את הממשלה הזאת. הם בעצם יצרו את הברדק הזה, הם עכשיו מתלוננים על הברדק, ואני חושבת שזה פשוט חוצפה ישראלית מזן חדש כרגע. טוב, נתניהו כל הזמן אומר שערוצי התקשורת 12-13 נלחמים נגדו, כן? אמרתי את זה כבר במהלך הערב פעם אחת, ואני אגיד את זה פעם נוספת. אז גם בתקופת בחירות, אולי נתניהו, קצת גאווה עצמית, תתייצב בעמוד הפייסבוק שלך, עם אלפים אלפים של עוקבים וגולשים שאוהבים אותך, ותאמר שם את דעותיך, למה ללכת לערוצים האלה אם הם כל כך גרועים? סיפרו לנו בימים האחרונים, או זה נכון מאתמול, בעקבות הפסיקה של בג"ץ, שהרבנות היא מונופול, היא מונופול על הגיור. זה נכון, אבל מישהו צריך להיות אחראי על השאלה הבסיסית, מי הוא יהודי? בדיוק כמו שהרבנות אחראית על המונופול של הגיור ושל שאלת מי הוא יהודי, אותו דבר האקדמיה היא המונופול על ההשכלה, ורשות המיסים היא המונופול על לגבות מיסים, כן או לא, כמה. ובית משפט הוא המונופול לקבוע האם אדם אשם זכאי. עשו לי טובה, בלי לוקשים.
תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לדרור קפח, תודה למירב אלחדף, תודה ליקי אדמקה, לביני אשכנזי. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9. אחרינו, האולפן הפתוח עם בועז גולן, שיהיה לכם המשך ערב טוב, ביי, להתראות, אוהב דקל.